לא, זה נראה עקום ככה. שמאלה, שמאלה. עוד קצת, עוד קצת. לשם, לשם, ישר יותר. או לא, ככה זה אפילו עוד יותר עקום. אני אראה לך איך עושים את זה. כל כך מגניב. כאן משה, מוכנה לעזור לך. Real.
שנגמרו השיפוצים. חופשת הקיץ מתקרבת לסופה, ועכשיו מורים ותלמידים עם הוריהם מתכוננים לתחילת שנת הלימודים החדשה. בית ספר חדשני נפתח מחר בעירנו. ואנחנו גדלים בכל שנה. מדינה משוכללת כמו מחשבים אישיים ולוחות חכמים. כולם מתרגשים להתחיל לשנת הלימודים. כמו כולם. התלמידים שימשיכו ללמוד מהשלב שבו הפסיקו בסוף השנה הקודמת. תבנה לי בית ספר. מחר יש לימודים. אל תשכח לבנות לי שולחן. חשבון. ארבע? מה, קרה משהו? שלוש. לא נכון? Woohoo!
קריאה. א' מם היי שין מם א' שין היי משה ד' ו' ב' זה דוב מם א' שין היי משה היי י' א' ת' ו' ב' היי היא טובה משה היא טובה, טובה היא משה. למשה יש דוב, ולדוב יש משה. דוב אוכל דייסה. דוב ומשה לנצח. כן, לנצח! נגר ובדף נגרות אוקיי איך יצא מה שבניתי? המולד, המתנות הגיעו כאן כל היום ישירו את העץ כך מקשט ואז המתנות יגיעו יפה עץ השוח ועל ראשו כוכב המתנות יגיעו ובממורות העץ כאן מהטוף המתנות יגיעו וסנטה קלאוס יגיע אותי כאן לבקר את כל המתנות הוא יביא לי בחיוך בטוב לב התנהגתי בכל יום השנה לכן המתנות יהיו כמו מושלמות זה בסדר, אני אביא את החדשות. מה אני צריכה לעשות באלה? זה לא טוב, זה לא טוב כלל. אנחנו חייבים להיפרד. אם אלך לישון מוקדם, גם אקום מוקדם. ואוכל לקבל את המתנות שלי במהרה. זה היה חלום. מה, לבוא איתך? לא קל לזכור את מה שעברנו
כי לפעמים הדברים נשכחים. כל השנה מחכה דצמבר, והימים כך עוברים וחולפים. אין זמן מושלם כמו עכשיו זה הגיע, ואת הזמן הקסמים לא עוצרים. מה שנעים בליבי כך הנציח, הזיכרונות הטובים נשארים. כל יום בחיינו נבלה עם הקרובים, בעבר ובהווה ובעתיד. כיף גדול שלא נגמר, מתנה מושלמת, והחג הזה רק מתנות מוליד. כולם קוסמכים, בכל שנה הפתעות מגיעות, הכוכבים בעיניים מהירים. כל יום בחיינו נבלה עם הקרובים, בעבר ובהווה ובעתיד. כיף גדול שלא נגמר, מתנה מושלמת, והחג הזה רק מתנות מוליד. החברים הוותיקים שלי, הצעצועים האהובים עליי. אני לעולם, לעולם לא אעזוב אתכם. אף אחד ושום דבר לא יוכל להחליף אתכם. זה בסדר, אני עדיין ילדה טובה. Thank you.
ילדים יודעים שאוהבים אותם. הילדים גדלים והימים עוברים. כשהם פורסים כנפיים ועוזבים את הקן, את ביתם הם עוזבים ומתבגרים. לאן שרק יגיעו, הם תמיד חוזרים. גם אם זה רחוק וגם אם זה קרוב, יכירו את עצמם וגם יראו עולם. אך לביתם תמיד הם יחזרו. תפחדו לחוות ולהסתכל, המשפחה תמיד כאן בשבילכם. נהנה כל עוד אנחנו כאן יחדיו, כך הכיף לעולם לא מסתיים. לעולם לא מסתיים. Thank you.
לנגן בפסנתר? ולא לימדת אותי? אני חייבת ללמוד לנגן! או, וואו! פסנתר הכנף הזה ממש ענקי! טוב, איפה הקלידים? בוא נראה. או, וואו! איך הייתי בלי פסנתר עד היום? צלילי המוזיקה היו חסרים לי כל חיי! זהו זה, תלמד אותי. אני כבר מצפה להיות מפורסמת. למה אני צריכה להתאמן על סולמות? אני לא צריכה אותם בשביל לנגן טוב. נגן לי שיר שמח. הדבר החשוב ביותר הוא לדעת איך לקוט כיתה. או, אני לא אוהבת את הסולמות האלה. או. Thank you.
בזמן הקרוב אני בטוח לא אתפרסם.